אני תמר, תמגי. אני עושה כל מיני דברים מאוד מגניבים ברחבי הארץ, עם כל מיני קהילות, עם כל מיני אנשים, פעילויות אומנותיות שמשלבות אותם ואותי ואת הדמיון של כולנו ביחד, ואפשר לעוף ולחשוב מה רוצים, איך רוצים. דברים שאפשר לטפס עליהם, דברים שאפשר לשבת עליהם. כל הרעיון זה שזה כאילו מכנס לאיזושהי פעולה. בואו, תהיו ביחד, תשבו, גם תדברו אחד עם השני, גם תשחקו אולי. זה נותן השראה. אומנות שימושית אני מאוד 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 אוהבת. היא לא רק ליופי או לרגש, זה בא לשרת איזושהי תועלת. ולעשות את זה תוך כדי שהיא גם נורא יפה ונעימה לעין ולמרחב. אחד הדברים שאני ממש אוהבת בדבר הזה, זה לקחת מקום עייף, שומם, עצוב, ולהפיח בו חיים, להפיח בו צבע, להפיח בו נשמה, ליצור יש מאין, ממשהו שאין בו ייחודיות לאטרקציה. אני עושה גם תפאורות, אני עושה כל מיני דברים משוגעים, למסיבות, להצגות, מתעסקת בעיצוב של הסביבה הלימודית. העבודה עם קהילה היא גם חשובה בעיניי, היא גם כיפית. אני מרגישה שהיא נותנת משמעות למי שמשתתף, הוא זוכר את זה שנים. לעשות עם הידיים זה משהו, זה נורא חסר היום. זה סופר משמעותי.